שלום לכולם, חודש מרץ הסתיים ואיתו מגיעה רשימת המוצרים המומלצים שלי. אז חודשים פברואר מרץ הם החודשים הכי עמוסים בשנה מבחינתי. הם חודשים שאני מתעסקת בעיקר בכל מה שקשור לפורים. אני מאפרת המון, גם ילדים, גם מבוגרים, גם באירועי חברות, ולכן החודשים האלה הם הכי עמוסים בשנה. השנה הכנסנו לחנות גם מוצרים על בסיס מים ליצירת ציבורי פנים. הכנסנו גם מוצרים של חברת מרון וגם מוצרים של חברת מונאקו. ואני שמחה לומר שהייתה היענות מאוד מאוד גבוהה למוצרים האלו. אלו מוצרים שאני אישית משתמשת בהם. אתם יודעים שאני לא ממליצה ולא מוכרת מוצרים שאני לא אוהבת ואני לא משתמשת בהם באופן אישי. כל המוצרים שאני מוכרת וכל המוצרים שאני ממליצה עליהם הם מוצרים שאני אישית משתמשת בהם ואני אוהבת אותם מאוד. ולכן אני גם מעבירה את זה הלאה. וככה באותו נושא אני רוצה להתחיל עם המוצר הראשון ברשימה. ואנחנו נדבר דווקא על ריסים. אמנם בפורים אנחנו מדברים על ריסים בעיצוב קצת יותר נועז, קצת יותר דרמטי, אבל הנושא של הריסים נכנס מאוד מאוד חזק לאחרונה, ואני רוצה להראות לכם כמה ריסים שאני משתמשת בהם, גם על קלות, גם לאיפורי ערב. אני חושבת שזה מאוד מאוד מוסיף, ואם אנחנו נכניס את זה ככה לשגרה שלנו ואנחנו נלמד לא לחשוש מזה כל כך הרבה, אז אנחנו נראה שזה עושה שינוי אמיתי. הזוג הראשון שאני רוצה להראות הוא הזוג הזה, ריסים של INV, ריסים שהמראה שלהם הוא מראה מאוד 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 עדין ומאוד מאוד טבעי. אפשר לראות שהן מעוצבות בצורה כזו שהקצה הוא קצת יותר ארוך מהחלק הפנימי. הן מיועדות כדי ליצור מראה שהוא מראה קצת יותר חתולי. אני מאוד מאוד אוהבת אותם, הן נראות מאוד מאוד טבעי על העין. אף אחד לא ירגיש שהדבקתם ריסים וזה עושה את האפקט שלו. הדגם הזה הוא דגם דיווה 01, אני אראה את זה שוב. אני חושבת שאם תנסו תגלו שהמראה הוא מראה מאוד מאוד שונה עם ריסים ובלי ריסים. ברגע שתבחרו את הזוג ריסים שמתאים עבורכן, אתם תגלו עולם שונה לחלוטין. אז אני מאוד מאוד אוהבת את הריסים האלו. ויש גם ריסים נוספים של חברת רד שרי, ריסים שמגיעים בבודדים. זה מגיע בשני גדלים בעצם. זה מדיום ויש גודל נוסף שהוא לארג'. זה הגודל הזה. אפשר לבחור להשתמש בלארג', אפשר לבחור להשתמש במדיום, ואפשר גם לשלב ביניהם כדי ליצור את המראה המלוכסן, את המראה הזה שנמשך קצת החוצה, ואז להתחיל בקצה החיצוני בריסים שהם יותר ארוכים, ובחלק הפנימי להניח ריסים שהם קצת יותר קצרים. המוצר השני שאני רוצה לדבר עליו הם בעצם צלליות. אם עקבתם אחרי האתר אז אתם יודעים שלקראת פורים הכנסנו ערכה מיוחדת ובלעדית בשיתוף עם ניחוח טבע. בעצם מדובר על צלליות מינרליות, 100% חומרים טבעיים. אמנם הכנסנו את זה לאתר כסדרה של, כמהדורה של פורים, אבל כמובן כמו שאתם יודעות, מוצרים של ניחוח טבע כולם מגיעים בהפקות, אפשר להשתמש בהם גם כצלליות, גם כאייליינר וגם כסמקים. אני מאוד מאוד אוהבת אותם והם עשו לי את החודש. אני רוצה לתת ככה דוגמה של שתי צלליות. זו צללית שנקראת Pink Dreams וזו צללית שנקראת Metallic Green. הצללית הזו של הפינק דרימס זה מה שאני שהנחתי הפעם על האפאף. אם תרצו אגב לראות מדריך של המראה הזה, אז יש בהמשך, אני אכניס את הקישור למטה ותוכלו לראות את זה. יש גם אגב סרטון שמראה את כל הגוונים בסדרות האלה של ניחוח טבע. צלליות מאוד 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 טובות. הפיגמנט שלהם מאוד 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 עשיר. אפשר לראות סוואצ'ים של כל הצלליות, אפשר לראות איך זה נראה על היד. הגודל של הצלליות שמופיע בערכה הוא גודל מיוחד, הוא לא גודל מלא, אבל הוא גודל שמספיק להמון המון זמן. אפשר לראות, הכמות היא מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד גדולה, וכמו שאמרנו קודם, לא צריך הרבה כדי לקבל מראה שהוא מראה יפה ומספיק עשיר. אני רוצה לתת דוגמה עם המטאליק גרין של
של ניחוח טבע, אני לוקחת ממש ממש קצת. זו הכמות, אני מקווה שאתם יכולים לראות. ואני מניחה על היד. ותראו איזה פיגמנט משגע. צלית ירוקה, מטלית, היא קצת מנצנצת. היא משמשת בדרך כלל כאייליינר של החברה, בגלל שהפיגמנט שלה הוא מאוד מאוד עשיר ומאוד מאוד חזק. כל הצליות הן כאלה בעצם, עם פיגמנט מאוד מאוד טוב. העבודה עם הצליות האלה היא עבודה קלה, נוחה. אפשר ליצור מעברי צבעים מאוד מאוד בקלות. וזו המלצה השנייה שלי החודש. המלצה נוספת היא דווקא למוצר שלא מגיע מהארץ, והייתי מאוד שמחה אם המוצרים של החברה הזו היו כן מגיעים. אני מדברת על חברת טארט, שמייצרת מוצרים גם על בסיס טבעי. יש להם מוצר סומק בעצם שנקרא אמזוניאן קליי. זה נראה ככה. כל סומק שלהם בעצם, האריזה שלו היא אריזת פלסטיק, כשהצבע שלה זהה לצבע של הסומק עצמו. זה מאוד מאוד נחמד ומאוד מאוד מקל על החיים כשאנחנו בוחרים סומק אחד, כשאנחנו בוחרות סומק אחד מתוך הרימה של מוצרים או הרימה של סמקים. הוא נראה ככה, יש פה איזשהו טפס של נהר האמזונס. אני לא יודעת עד כמה אפשר לראות את זה. ויצא לי פשוט לחרוש על הסומק הזה לאחרונה המון המון המון. אני יכולה להגיד שהסומק הזה הוא אחד הסמקים העמידים שיצא לי לעבוד איתו. הוא בגוון ורוד מאוד מאוד יפה. אני משתמשת בו המון המון לקלות, כי סומק זה אחד הדברים שבאמת, אחד המוצרים שנספג מאוד מהר באור, ולאט לאט הוא מאבד מהגוון שלו. עם הסומק הזה זה לא קורה, הוא באמת נשאר הרבה הרבה זמן עמיד על הלחיים. אני אתן ככה דגימה מהצבע. זה נראה מאוד מאוד עשיר, מאוד מאוד בוהק הוורוד הזה, אבל הוא לא כזה בוהק. ברגע שמניחים אותו אפשר לטשטש אותו מאוד מאוד יפה. והוא ורוד, כן, ורוד שיש לו נוכחות, אבל אפשר לשחק עם הכמויות ולהגיע לרמת גוון שרוצים. זה יכול להיות קצת יותר בהיר, זה יכול להיות קצת יותר כהה, זה תלוי מה אנחנו עושות עם זה. אז זה לגבי הסומק של טארט. עוד פעם אני אראה אותו שוב, הוא נראה ככה. יש לי גוונים נוספים מהסדרה הזו, אני מבטיחה לעשות סקירה בקרוב גם על זה. מוצר נוסף שעשה לי את החודש הוא מוצר של חברת אופרה. הוא נקרא מינרל שימר. זה בעצם שימר מינרלי שאפשר להשתמש בו גם לפנים וגם לגוף. שימר זו מילה שקצת מפספסת את ההגדרה בהקשר למוצר הזה, כי הוא לא ממש שימר, זה יותר אבקת נצנצים או אבקת יהלומים, איך שלא תקראו לזה. זה נראה ככה. היום אגב זה מגיע באריזה שהיא קצת יותר צרה ויותר גבוהה, אבל הכמות היא אותה כמות. זה נראה ככה. אני לא יודעת כמה אפשר לראות בלי שזה ישפך, אבל זה נראה ככה. יש לה גוון שהוא קצת ורדרד. אם אני אשים את זה על היד, זה נראה ככה כשזה מאוד מאוד מרוכז. זה מאוד מאוד מנצנץ. כשאני שם את זה על היד, זה נראה ככה. אני משתמשת באפקה הזו כתוספת לצלליות שאני מניחה על האף-אף. אם אני רוצה ליצור מראה שהוא מראה קצת יותר משודרג, קצת יותר שמח, קצת יותר חי ויותר נוצץ, אני לוקחת קצת מהאפקה הזו ומניחה על הצלליות שכבר הנחתי קודם, וזה פשוט מקפיץ את כל המראה החוצה. אז הוא בשימוש אצלי המון למראה שהוא מראה ערב, מראה שהוא קצת יותר נוצץ, המון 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 לקלות. ומה שאני אוהבת זה שהנצנצים במקרה הזה הם לא נצנצים פורימים, זה לא משהו שהוא too much, אלא זה נותן נצנוץ עדין מאוד מאוד יפה. מי שאוהבת קצת יותר גלם, קצת יותר עושר במראה שלה, אני מאוד מאוד ממליצה על המוצר הזה של אופרה. ואם אנחנו כבר מדברות על שימר, אני רוצה להראות שימר נוסף שמגיע אלינו דווקא מהתחום של הקוסמטיקה.
שימר של חברת הולילנד, המלצתי עליו כבר בעבר והראיתי אותו גם כמה פעמים. זה שימר שנקרא Glow Sense, הוא בעצם נראה ככה, של, שוב של חברת הולילנד. הוא שימר שהוא נוזלי, הוא מתאים לכל גוון, למרות שנראה שהוא קצת כהה, אבל בעצם הוא לא, הוא מתאים לכל גוון אור, אין בעיה להשתמש בו, אני משתמשת בו בעיקר באזור הזה, כדי ליצור הגדרה של עצמות על החיים, כדי ליצור איזשהו ברק עדין שנותן איזשהו מראה, שהוא מראה קצת יותר בריא, יותר עשיר. אפשר להשתמש בגלו סנס גם באזור הזה כדי ליצור מראה שהוא קצת יותר סקסי. אפשר להשתמש גם באזור הזה של אזור הרקות כדי לתת הברקה קטנה ונעימה. אני משתמשת בגלו סנס לא רק לקלות ולא רק למראה ערב, אני משתמשת בו גם ביום יום כדי לתת מראה שהוא קצת יותר חיוני. בעצם אני משתמשת בו כהיילייטר אם אני רוצה לעצב את עצמות הלחיים ולתת הברקה. אז זה הגלו סנס של הולילנד. מוצר נוסף שהוא מוצר טיפוח, הוא מוצר שכתבתי עליו לאחרונה, ואפשר לראות את הכתבה המלאה אצלי באתר. אני מדברת כמובן על הסבון פנים של נוטרג'ינה לאור שמן. זה סבון מסדרת האשכולית הוורודה. כבר אמרתי בעבר שהדעות שלי חלוקות בכל מה שקשור לקוסמטיקה שהיא לא קוסמטיקה מקצועית. בעניין הזה של ניוטרג'ינה, בכל מה שקשור לסבון הספציפי הזה, אני מוצאת שהוא מאוד מאוד טוב, הוא מנקה בצורה מאוד יסודית את הפנים, בגלל זה אני מאוד מאוד אוהבת אותו. צריך לקחת בחשבון שאומנם הוא מיועד לטיפול במצב של אור שמן, אבל הוא לא מיועד לטיפול במצבים קשים כמו אקנה שהוא אקנה פעיל בצורה מאוד מאוד חזקה. הוא מיועד למנוע והוא מיועד לספוח את השומניות של האור, בזה הוא עושה עבודה נפלאה ובגלל זה אני מאוד מאוד ממליצה עליו. לגבי הריח, גם על הסוגיה הזו כתבתי בצורה מפורטת באתר, אתם מוזמנות לקרוא את זה, גם אחר כך אני אכניס לינק שם למטה. זה מאוד מאוד אישי העניין הזה של הריחות. מה שחשוב זה שהוא באמת עושה עבודה טובה, הוא מנקה בצורה מאוד מאוד יעילה. המרקם שלו הוא מרקם ג'לי, כך שזה מאוד מאוד נוח לעבוד איתו. פשוט מניחים על הפנים ובתנועות סיבוביות מנקים את הפנים ואחר כך שוטפים ממים. אז זו המלצה שלי בתחום הזה של הקוסמטיקה. עוד מוצר נוסף מתחום הקוסמטיקה שאני רוצה להראות ולהמליץ עליו הוא בעצם מי פנים. אילו מי פנים מסדרת לינליין של חברת תראפאי. בעצם מדובר במי פנים שהם מיועדים לריפוי, לחיטוי, הם מחדשים את אור הפנים, הם מבוססים אך ורק על שמנים אתרים. ההרכב פה הוא הרכב טהור, הרכב מאוד מאוד מרוכז, שעושה נפלאות לאור. כקוסמטיקאית אני יודעת להגיד ש אין מוצרים כאלה שהם מוצרי פלא ומוצרים שמחוללים קסמים. אני יכולה לומר בביטחון מלא שהמוצר הזה עושה באמת עבודה נפלאה. אני משתמשת בו גם כטיפול מונע וגם כטיפול מאוד ממוקד ונקודתי. לדוגמה, אם את רוצה לשפר את מראה הפנים בצורה מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד אינטנסיבית, אני נותנת את זה המון לקלות שפתאום במגלות ש כל מיני פיצונים באזור הפנים שהתעוררו להם פתאום, זה מגיע בעיקר בעקבות לחץ של לפני חתונה או מצב נפשי אחר. אנחנו משתמשות במי הפנים האלו ובעצם מה שהם עושים זה חודר למחזור הדם וזה משפר את המרקם של האור. התוצאות מאוד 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 יפות ומאוד מאוד מיידיות. אני מציעה להשתמש במוצר הזה לא רק במצב של אקנה שמתפתח, לא רק במצב של פיצונים נקודתיים שמופיעים על הפנים. אני משתמשת במוצר הזה גם כמוצר אנטי-אייג'ינג, כמוצר שמעכב את תהליך ההזדקנות של האור. הוא שומר על האור, הוא מטפח אותו. ממש ממש מתאים לכל סוגי האור ולכל מצב. זה המוצר הכי מומלץ שלי לחודש הזה. אני משתמשת בו גם בטיפולים שאני עורכת אצלי במכון הלקוחות, ואני גם נותנת אותו הביתה כשימוש יומיומי בשגרה. צריך להבין שזה מוצר שהוא מוצר טיפולי. אנחנו לא מדברות על מי פנים שמשלימים את פעולת הניקוי באור.
הוא מחטא, אבל הוא לא מיועד לשמש כמסיר איפור, הוא לא מסיר את האיפור, הוא מחטא, הוא חודר למחזור הדם, הוא מחדש את התאים של האור, והוא עושה עבודה מבפנים. והעבודה הזו היא עבודה שיש לה השלכות גם לטווח ארוך, לא רק לטווח המיידי, אני מאוד מאוד ממליצה עליו. אז אלו מהפנים של מסדרת ליניין של חברת תראפי, מומלץ מאוד מאוד מאוד. זה הכל לגבי המומלצים שלי לחודש מרץ, אנחנו נתראה עם רשימה חדשה בחודש הבא. אתם מוזמנות להיכנס לאתר כדי לראות את הרשימה המפורטת של כל המוצרים שהצגתי כאן. אתם מוזמנות להיכנס למקמיאפ.co.il ואנחנו נתראה במדריך הבא.